ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו נעשה שיעור מיוחד, שיעור שאני הולך לחשוף לכם באמת את כל הסודות שבעצם מציגים לכם אנשים רעים, חטאים, רשעים בסרטונים בזמן האחרון. פנו אליי כמה אנשים, דיברו עניינים, מה קרה? יש איזה סרטון עכשיו שמפרסמים שכל מיני דיבורים שרבנים דיברו נגד ציבור אנשים, מה דעתך, תגובה? אני רוצה לגלות לכם קודם כל, אתם יודעים מי עומד אחרי הפרויקט הזה? לא תאמינו מי עומד. קבוצה של יהודים משיחיים שאנחנו מכירים אותם לפני ולפנים, אותה קבוצה של משיחיים שעובדים עם הכנסיות, שעובדים עם האפיפיור, שעובדים עם הנוצרים, המגמה שלהם לבוא ולנצר כאן את כולם. לא צריך הדבלה, פשוט להאמין בישו, בעבודה זרה, שהוא אלוה, שהוא משיח, שהוא מושיע. וכיוון שהם יודעים שהרבנים נלחמו בהם, הם החליטו לבוא ולהילחם ברבנים. ביניהם עשו עליי סרט שלם, 45 דקות, גידופים הביאו את כל הכוחות שלהם, עשינו עליהם תגובה של למעלה מ-30 סרטים. למעלה מ-30 סרטים, מרוב פחד הם נעלמו, מאז הם לא מתעסקים, אבל הם ממשיכים הלאה להתעלל ברבנים אחרים. ולא כל הרבנים יש להם את האמצעים, איך לענות, מה לענות, לא כולם מקבלים את המידע הזה. לכן אנחנו כאן בשביל לבוא ולהודיע לאותם יהודים משיחיים שמקבלים מאות מיליונים של דולרים, כנסיות, מנצרות, ממקומות שהשם מרחם בעולם, ויש לנו את ההקלטה ואת ההסרטה שהם אומרים בכנסים של נוצרים, אנחנו נגיע דרך הרשת, דרך היוטיוב, דרך הזה לנוער, ואנחנו נגרום להם להאמין בישו. זה אותם יהודים משיחיים שללא הפסקה, כבר כמה וכמה שנים, מביאים את כל הניבולי פה ואת כל הגסות הרוח נגד התורה, נגד חכמי ישראל, נגד הסילוף שהמקסימלי ביותר שהיה בהיסטוריה, זה הם. אז עכשיו הם באו ואמרו, בואו ניכנס לציבור אנשים. למה? אנשים זה רגש, אפשר לעבוד עליהם, ניקח כמה ציטוטים, נחתוך קטעים של כל מיני רבנים שבאו ואמרו, כאילו חס ושלום הרבנים הם בעד רצח נשים, כאילו חס ושלום התורה והיהדות והתורה שבעל פה הם נגד אנשים, ואני אומר לכם היום, אני הולך לפתוח את כל הקלפים. זאת אומרת, אני בא ומקריא לכם את המקורות שהם אמרו, את הדברים שנראים לכאורה מזעזעים, את הדברים שנראים לכאורה נוראים. האם באמת חז"ל, האם התורה שבעל פה, מה באמת הרבנים חושבים על ציבור הנשים? אם יש לכם חברות פמיניסטיות, אם יש לכם כל מיני אנשים שחושבים שחז"ל או שהרבנים חס ושלום הם לא בעד ציבור הנשים או אפליות או כל דבר אחר, תשלחו להם דחוף, עכשיו, את הקישור, את השיתוף. אתם לא תאמינו כמה סילופים אותם אנשים רעים וחטאים עושים הכל כדי להפיל את האהבה שיש בין עם ישראל, להכניס שנאת חינם, ומלא נשים מאמינות לזה. מה אתם, כל סרטון שאתם רואים, אז מה אם אתה רואה בן אדם מדבר? חותכים, עורכים, משקיעים מאות מיליונים של דולרים כדי לבוא ולהפוך כאן את הציבור בישראל לנוצריים. לא צריך להדביל בשביל להיות נוצרים. שיאמינו בישו, שיאמינו בכל הדברים האלו, והציבור אוכל את זה. כל כך הרבה פרויקטים יש להם, אנחנו מכירים שם את כולם. יש לנו ברוך השם גם מידע מבפנים. ככה שלצערנו, אנשים אוכלים את זה, ועכשיו במיוחד בנפילה הזאת על ציבור אנשים, הם באו ועושים סרטונים ביוטיוב, יקפוץ לכם הודעות ועניינים. אנחנו כאן כדי להילחם על זה, ולהודיע לכם את האמת, מה בדיוק קרה. אני לא הולך להיות פוליטיק קורקט, אני הולך להגיד את הכל באמת, אם שמתם לב. ספרים לפניי, הכל מתוך המקורות, ככה לא תגידו, אתה יודע מה, אתה מסלף, אתה רוצה למצוא חן בעיני אנשים, מי שיודע את השיעורים שלי, אני לא מחפש למצוא חן בעיני אף אחד, רק בעיני הקדוש ברוך הוא, לא ציבור אנשים, לא ציבור הגברים, בידי אף אחד. אני הולך להגיד לכם את האמת, ואת השקרים הנוראים לחשוף ולקרוע את זה מעל פניהם, מעל המסך של פניהם, ובעזרת השם, אנחנו נזכה באמת להבין כמה התורה שבעל פה עליה נאמר, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. 330 ושלושה ממרות יש בשס על נשים. אנחנו נעבור על הקטעים הקשים שהם מציגים. אנחנו, איך יעיזו חז"ל לבוא לדבר ככה? כדי להכניס שנאה בינינו לציבור הנשים, בין עם ישראל, לאחד בין השני וכל הדברים הללו. ואתם תהיו באופן שפיטה וביוקטיבי, תראו כמה רעים וחטאים, תבינו כמה הם מסלפים. תבינו כמה הם מסלפים, כמה הם רוצים להכניס שנאה ולהרוס אותנו מבפנים. אבל אנחנו נבוא ונאמר כמה וכמה דברים, קודם כל שחז"ל אמרו ודיברו במעלת האישה, לא בשביל לשחד את ציבור הנשים, מכיוון שכשאנחנו באים לכל מיני משפטים שנראים באופן נורא,
על פי סילוף, על פי מגמה, על פי שהוציאו את העניין מהקשרו, אז אנחנו חייבים לדעת קודם כל איך חז"ל באופן כללי הסתכלו על ציבור אנשים, איך תורה שבעל פה, שכל רב מחויב לתורה שבעל פה, אם הרב חולק על התורה שבעל פה הוא כופר. קודם כל לגבי השכר של האישה בעולם הבא, אנחנו נתחיל דווקא מעולם הבא, כיוון שהרבה אנשים אומרים בוא נה, האישה החרדית היא מסכנה, האישה החרדית מסכנה, זה כל היום עובדת, הלו תשמעו, אומרים חז"ל במסכת ברכות דף י"ז עמוד א', גדולה הבטחה שהבטיחן הקדוש ברוך הוא לנשים יותר מן האנשים. לנשים יש יותר הבטחה לעולם הבא מהגבר. אתם שומעים? חז"ל אומרים, תסתכלו במקורות. אתה שומע מה אתה אומר? אשתו של משה רבנו יותר ממשה רבנו ברמה מסוימת כלפי עולם הבא, לא כלפי דרגה של נביאות. אתם שומעים? מה חז"ל באים ואומרים על התכלית? הרי כל מי שלומד את התורה, כל אדם ששומר תורה ומצוות, התכלית שלו מה היא? מה התכלית שלו? עולם הבא. תבוא לבן אדם שומר תורה ומצוות, למה אתה שומר תורה ומצוות? אני מאמין, יש עולם הבא, צריך לעשות רצון השם, תורה מן השמיים. אם חז"ל אומרים, תקשיב אדוני, השפיץ, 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 למעלה גדולה ההבטחה של ציבור הנשים לחיי עולם הבא מהגברים. כבר אנחנו מבינים מה היחס. יש מימרה נוספת בגמרא במסכת יבמות בדף ס"ב עמוד א'. כל אדם שאין לו אישה שרוי בלא שמחה, בלא ברכה, בלא טובה, בלא תורה, בלא חומה, בלא שלום. שמעתם כמה דברים? שמעתם כמה דברים? אדם שנמצא בלי אישה, בלי תורה, בלי שלום, בלי כלום. אתה בלי אישה, אתה לא שווה כלום. הזוהר הקדוש קורא לזה פלא גופה. איך ההנהגה בין איש ואישה צריך להיות על פי האומה היהודית? אומרת הגמרא, האוהב את אשתו כגופו, כמו שהוא אוהב את הגוף שלו, והמכבדה יותר מגופו, יותר ממה שאתה מכבד את עצמך. עליו הכתוב אומר, וידעת כי שלום הוא עליך. שמעתם איך צריך להתנהג לאישה? לעולם יהיה אדם זהיר בכבוד אשתו, שאין ברכה מצויה בתוך ביתו של אדם, אלא בשביל אשתו. הוקירו לנשייכו כהיחידי תתעטרו. אתם שומעים? גמרא בבבא מציעא, דף נ"ט עמוד א'. זאת אומרת, כל הכבוד, כל השכר, כל מה שאתה יודע שיש לך טוב, זה בזכות אשתך. מי אמרו את זה? חז"ל. תורה שבעל פה, שאותם מנוולים, מיסיונרים, באים ורוצים להגיד לך, הלו, התורה שבעל פה שונאת את הנשים. זה חז"ל שאמרו שכל ההצלחה, כל מה שיש לך בבית, כל מה שהרווחת, אתה הייטקיסט, עשית 60 אלף דולר החודש. רוץ תיתן לאשתך נשיקה, נשיקה בראש, כי זה בזכותה. זה לא אני אמרתי, כדי למצוא בחן בעיני איזה ארגונים פמיניסטיים. זה חז"ל שתורתם הייתה תורת אמת. ומה חז"ל אומרים? כל הברכה של האדם מצויה רק בשביל אשתו. נתן הקדוש ברוך הוא בינה יתרה באישה יותר מבאיש. בינה יתרה באישה יותר מבאיש. האישה יודעת יותר להתבונן, יודעת יותר להבין עניין. האישה מבינה יותר עניין, ולא משנה שאתה פרופסור והיא עקרת בית. יש כמה מימרות שהם כאילו מראים את הפחיתות של הנשים. יש כאלה שאומרים, אתה יודע מה? אישה לא יכולה להיות משה רבן, אישה לא יכולה לקבל נבואה, אישה לא יכולה להיות רב גדול, לא יכולה להיות מנהיגת הדור. אז בואו נקרא. אז על זה בואו נבוא ונאמר. אומר אליהו הנביא, מעיד אני עליי את השמיים ואת הארץ, בן גוי בן ישראל, בן איש בן אישה, הכל לפי מעשיו רוח הקודש שורה עליו. שמעתם? רוח הקודש שורה עליו. לא היה מנהיגות בישראל? שבע נביאות היה לנו, דבורה נביאה, חודה נביאה, היה לנו! אבל הם, לא מעניין אותם. לא מעניין אותם. מה אומר הזוהר הקדוש על אישה? זוהר הקדוש פרשת במדבר, דף קס"ד, אישה, שימו לב, היא הנר שאתה ממנה דולק. היא מאירה אותך, היא נותנת לך את הכוח, האישה היא זאת שנותנת לך את הכוח, היא האור שמדליק אותך, היא האור של החיים שלך, אתה שמעתם? אנחנו עכשיו נתחיל בממרות שנראות לכאורה נגד ציבור הנשים, נראות ממרות שוביניסטיות, נראות ממרות שחז"ל לא היה אכפת להם, אבל זה לא ייתכן, כי כבר ראינו מה המצב, בואו נראה. נשים דעתן קלה עליהן, על מי אומרים את זה? על אשתו של רבי שמעון בר יוחאי, שהיא הייתה בעצם במצב כזה שבעלה מבוקש למלכות. אז חז"ל באו ואמרו, סיפרו את הסיפור, שרבי שמעון בר יוחאי אמר, אני אתחבא במקום שאשתי לא תדע, כי נשים דעתן קלות, אם קצת תיתנו לה מכות, תייסרו את הרומאים, ישר תגלה אותנו. האם חז"ל זלזלו באשתו של התנא הקדוש רבי שמעון בר יוחאי? ולמה זה פחיתות כבוד? הרי מצד אחד בינה יתרה ניתנה באישה, מצד שני נשים דעתן קלות. בוא נלך, אתה יודע מה, לפני שנסביר, ככה אלוקים עשה את זה, מה אתם רוצים? ככה אלוקים. אבל למה אלוקים עשה? בואו תשמעו ותבינו. מי יותר צריך להיות עסוק בכמה עניינים ביחד? לעבור מדבר לדבר, מדבר לדבר, מדבר לדבר. מי? היום לצערנו, בדור ה-2000, שעשו שאישה תהיה קרייריסטית, ואישה כל הזמן תהיה בחוץ, ואישה תהיה כמו גבר, אישה לא מבינה איזה כוחות יש לה. אישה, בתפקוד שלה, יכולה לקחת 10 גברים בלי לדבר. למה?
בגלל שהדעה שלה קלה. מה פירוש הדעה קלה? הדעה יכולה לבוא ולעבור מדבר לדבר, מדבר לדבר במהירות. עכשיו, מצד אחד יש בזה מעלה. למה? הילד בוכה, הילד פה, הילד שם, העניין, צריך לנקות, צריך לסדר, קניות, עניינים, ימינה, שמאלה, כל הדברים הללו. אז זה טוב שהדעה קלה. מצד שני, היא נוחה גם להתפתות. ולמה זה טוב שהיא נוחה להתפתות? כי תארו לכם, אישה הייתה קשוחה, הבעל היה רוצה ממנה כל מיני דברים, גם בעניינים שבינו לבינה. קשוחה, בונקר, יש לצערנו כמה אנשים כאלה. אבל בדרך כלל האישה היא נוחה להתפתות, אפשר לרצות אותה לפייס אותה. אומר אלוקים, אני אבוא ויבנה את האדם עם האישה. שתיהם ביחד נקראים אדם, זה האדם השלם. יש בת המעלות ויש בת הבאות החסרונות. יש בת המעלות ויש בת החסרונות. ביחד, כמו שקע ותקע, הם באים ומשלימים אחד את השני. אז מה נאמר על הממרה הזאת? האם זה פחיתות להגיד כזה דבר? אנשים דעתן קלה? לא. זה מעלה, זה ציון עובדה, שהציון עובדה הזה הוא בא בסך הכל לומר, תקשיב לי, אישה, את יש לך את המעלות שלך שאין לה גבר. הגבר יש לו את המעלות שאין לה אישה. גבר, אתה יש לך חסרונות, אתה לא כמו איש, אתה לא נוח להתפתות. קשה לפייס את האיש, לפעמים ברמה מסוימת שהוא עומד על שלו. אני אמרתי, אני קיים, אני זה. אישה יותר, אפשר לזרום איתה. וזה מעלה טובה. תחשבו שהילד היה עושה איזה משהו, ואבא נותן עונש שהוא עומד על שלו. האמא ישר מפטרת לו, לא, לא. למה? היא מרחמת על הילד. תחשבו שגם האישה הייתה ככה. מסכן הילד. אמר אלוקים, בואו ניתן את הצד הזה לאבא, את הצד הזה לאמא. האמא שרוב הזמן נמצאת עם הילדים, צריכה כל הזמן לבוא ולסדר, לנהל את העניינים, לנהל את הבית. לא רק לנהל את הבית, היא גם יודעת עם הכוח שלה, עם החוכמה שלה, עם הדעה שלה שהיא עוברת מדבר לדבר. איך לדעת ולדאוג לבעל ולדאוג לילדים ולדאוג לזה ולדאוג לזה ולדאוג לזה. זה הברכה הכי גדולה. הגמרא אומרת, במסכת פסחים, דף קי"ד עמוד א', שאסור לעבור בין שני גויים, בין שתי נשים? אז אנשים נפגעים, וואו, הלו. מה, אתה משווה את האישה לגויה? מה אתה משווה את האישה לגויה? אבל מה לעשות, כאן הם עוצרים. מה כתוב אחר כך? וגם לא בין שתי דקלים. יש לנו משהו נגד דקלים? אכלתם פעם תמר מג'הול? מתוק, טעים, בורא פרי העץ. אחד מהפירות הכי שהשתבחו בהם ארץ ישראל. בין הפירות הראשונים שמברכים עליהם בסדר שבעת המינים. אז מה הבעיה לעבור בין שתי דקלים? מה, אנחנו מסוכסכים עם הדקלים? עכשיו אנחנו גם שוביניסטים על דקלים? העניין הוא שחז"ל אמרו שזה עניין סגולי. יש משהו שהוא עניין סגולי מעניינים של עולם הנסתר, שזה לא קשור ספציפי לאישה, שזה לא קשור לחיסרון של האישה, כמו שזה לא קשור לחיסרון של הדקל. נשותיהם של תלמידי חכמים הם הידידים של הקדוש ברוך הוא, שמנדדים שינה מעיניהם ומחכים לבעלים שלהם. עכשיו, מי יותר קשה לו? הבעל שהולך ועושה שיעורים? או האישה שמחכה לבד בבית ומשתגעת עם הילדים? את ההקרבה של הנשים היא הרבה הרבה יותר גדולה. כי גבר יש לו את ההנאה מהלימוד תורה, יש לו את המעלה של זיכוי הרבים בפועל, חותך קוקויים, מחזיר אנשים בתשובה, שומרים שבת, כבוד הרב. האישה תקועה בבית, ארבע קירות. בשכר נשים צדקניות שהיו באותו הדור, נגאלו ישראל ממצרים. זאת אומרת, איך עם ישראל נגאל במצרים? רק בזכות הנשים שבאותו הדור. זאת אומרת, מה שיצאנו ממצרים, רק בזכות אותם נשים, לולא אותם נשים, לא היינו יוצאים ממצרים. זאת אומרת, לא רק התורה שבעל פה, אלא כל קיום עמנו, כל החיים הפרטיים, האינדיבידואליים והכלליים, כולם בזכות הנשים. כי אם לא, עד היום היינו נמצאים במצרים, עד היום היינו עובדים תחת שיעבוד פרעה, עד עכשיו היינו נמצאים ברמה קטסטרופלית, גם מבחינה רוחנית, גם מבחינה גשמית. ובעצם כל העם, כל הקיום של העם, הגיעו בזכות הנשים. הגמרא בברכות בדף י' עמוד ב' כותבת, אישה מכירה באורחים יותר מהאיש. זאת אומרת, מגיעים אליך אנשים לבית, האישה אומרת לך, הם לא נראים לי. לא נראים לי האנשים האלה, האורחים שהבאת, החברים שלך, אל תעשה איתם עסקים. תשמע לי, תשמע לאשתך. אישה מכירה באורחים, זאת אומרת, יש לה עין, עין חדה, לא יכולים ככה למכור אותה בשקל. לא יכולים, יאללה, בוא עשתה איתנו בירה. אישה מכרת באורחים יותר מהאיש. חז"ל במדרש, איכה רבה,
פתיחתות, דיבור המתחיל כד רבי יוחנן, לא מסתירים ואף מדגישים את העובדה שהיחידה שהצליחה לשכנע את הקדוש ברוך הוא לגאול שוב את עם ישראל לאחר חורבן בית ראשון, הייתה רחל אמנו, אישה שהצליחה במקום שכל הדברים, גדולי העולם ומהם אברהם, יצחק, יעקב, משה רבנו נכשלו. וכמאמר הנביא ירמיהו, כאמר אדוני, קול ברמה נשמע. נהי בכי תמרורים רחל מבכה על בניה, מענה להינחם על בניה כי איננו. כה אמר אדוני מני קולך מבכי ועינייך מדמעה. כי אשכר לפעולתך נאום אדוני ושבו מארץ אויב, ויש תקווה לאחריתך נאום אדוני ושבו בנים לגבולם. ירמיה ל"א י"ד ט"ז. אם פמיניסטיות זאת חירות נשית מוגזמת, מצאנו נשות גדולי הדור שהיו עצמאיות עד להחריד, שגם עליהם הגמרא מספרת, כדוגמת בוריה אשתו של רבי מאיר, שכאשר ראתה תלמיד שלא התנהג לפי דעתה כהוגן, בעתה בו. מרובין דף נגימי למוד ב', או ילתה אשתו של רב נחמן, שכאשר חשה את עצמה נפגעת מאחד הרבנים האורחים של בעלה הגדול, החליטה לשבור 400 חביות יין, ברכות דף נ"א עמוד ב', התנהגות שקרם לא הייתה עוברת בשתיקה. התלמוד מספר לנו עובדות אלו ללמדנו, שלא היה בהרגשת נשים אלו שהדת היהודית או חז"ל מקפחים את ציבור הנשי או מזלזלים בו. שהתלמוד מגדיר את תפקיד האישה בגידול הבנים לתורה, ושבזה הן זוכות לחיי העולם הבא. כמוזכר בגמרא בברכות בדף י"ז עמוד א', לא מוזכר בגמרא שתפקידם להיות שפיות, קרייריסטיות או פמיניסטיות. אך דווקא לגבי בוריה יש את רבי מאיר חכמנו מאירים במרומז, שהיא עברה את הגבול והחליפה את היוצרות, שכן בגמרא בפסחים דף ס"ב עמוד ב' מסופר שהייתה בוריה לומדת כל יום ויום 300 הלכות מ-300 רבנים. ניתן לשער שכאשר ראשה ורובה עסוק בלימוד תורה כחיקוי לבעלה הגדול לתנא רבי מאיר, חינוך הילדים וקרבתם לתורה פוחת. ואכן, מצאנו במדרש של קוד שמעוני שמתו שתי בניה ביום השבת. ולמרות שהתמודדה עם הטרגדיה הזו בצורה מעוררת פליאה, יותר מבעלה התנא רבי מאיר, המדרש מסיים בנימה ביקורתית ואומר, אמר רבי חמא בר חנינא, מפני מה מתו בניו של רבי מאיר בבת אחת? מפני שהיו רגילים להניח בית המדרש ועוסקים באכילה ושתייה. וזאת למרות שמוזכר במדרש שרבי מאיר בכה עליהם בהספידם, בניי בניי, רביי רביי, בניי בדרך ארץ ורביי שהיו מאירים עיניי בתורה. ייתכן שהסיבה שעסקו באכילה ושתייה כי אימא שלהם, בוריה, הייתה עסוקה מדי בלימוד תורה, וייתכן שפשוט לא היה לה זמן להנחיל להם את הערך המקסימלי בלימוד התורה כנגד חוויות קולינריות שונות. הדבר יישאר בגדר תעלומה. אי אפשר להכריע וצריך להיזהר ולשמור על כבודה של אשת התנא רבי מאיר, אך עם מיתות אזהרה. אזהרה לכל ציבור הנשים היהודיות, אל תהפכו את היוצרות. אומרת הגמרא בחולין, דף פ"ד עמוד ב', לעולם יאכל אדם וישתה פחות ממה שיש לו. אתה נגיד מרוויח 5,000 דולר בחודש. נו. אז האכילה שלך והשתייה שלך תהיה לא ברמה של אדם שמרוויח 5,000 דולר. פחות. וילבש ויתכסה במה שיש לו, לפי השווי של אדם של 5,000 דולר. ויכבד אשתו ובניו יותר ממה שיש לו. הכבוד לאישה. איך שהיא תיראה, תעשה יותר. אבל אני אהיה. אל תגיד, היא הברכה שלך. היא הברכה שלך! מגיעים אותם נשות הכותל, מגיעים כל מיני נשים רפורמיות ומחליטות, אנחנו רוצות להיות ממש כמו הגברים. טוב, במה אתם רוצות להיות כמו הגברים? ללמוד תורה? להניח תפילין? ומה עוד? זאת אומרת, הן מחפשות לשנות את המין, לשנות את התפקיד שלהם. אבל יש לך את כל התנאים. לבוא ולהצליח בתפקיד שלך? לא. לא. יש אנשים שבכוח לוקחים נשים, מכניסים אותם לצבא, שזה כבר דבר שאסור על פי התורה, ואת היא בתותחנים. מה אתה עושה? זה לא התפקיד שלה, זה לא הדרך שלה, זה לא המנטליות שלה. אז אולי יש איזו אישה נדירה שכן, אבל בשביל מה? היום אנשים לא יודעים לחיות עם התסביך של עצמם. ולכל דבר קוראים שוויון. שוויון! אז אם ככה, אולי שגם גבר יתחיל להוליד ילדים? שוויון, אין מה לעשות. וכל זמן שגברים לא יביאו ילדים לעולם, הנשים לא יביאו. אולי נעשה גם ברית מילה לנשים עכשיו? כי זה שוויון. אולי גם אם שתתחיל לגדל זקן? שוויון. אתם באים ומתפשים ברמה כל כך גבוהה. אין שוויון. אין שוויון. כשרוצים לעשות שוויון בין המין האנושי, בין הגבר לאישה, אתם יודעים למה זה דומה? יש לכם שקע בבית של חשמל. יש את השקע ויש את התקע. השקע הוא בקיר, והתקע הוא מה שמכניסים אותו לקיר. אם תיקח שתי שקעים או שתי תקעים, לא יהיה לך חשמל. החיסרון של האישה משלים הגבר, החיסרון של הגבר משלימה האישה. רק ככה אפשר לבוא ולבנות בית אמיתי, בית מבוסס, בית שיכול לבוא ולהקים דור ישרים מבורך. מגיעים כל אותם שוטים, מגיעים כל אותם אנשים מדומיינים ואומרים, האישה צריכה להיות שווה
אותו דבר, אותו דבר, כמו האיש. כמו האיש. וזה כל כך טיפשי. זה כל כך חסר דעה. כי זה לא לבוא ולהגיד, אתה יודע מה, עכשיו האישה נהפכת לאיש. אתה משאיר את האישה עם החסרונות שלה, שהיא לא יכולה. כי הקדוש ברוך הוא ברר אותה, שהיא לא תהיה איש. אתה אומר, אני אשבור אותה, אני אעקם אותה, אני אעכבש אותה, והיא יהפוך אותה לאיש. כמה מסכנות יש בדבר הזה. אתם יודעים מי עשה את זה? פרעו. פרעו אמר, נתן עבודות של גברים לנשים, ושל נשים לגברים. שוויון, שוויון. שוויון. לקח גברים, נתן להם את כל העבודות של נשים, כל הדברות, העבודות האלה שצריכים סבלנות ולגברים נתן את העבודה של הנשים, ולנשים נתן עבודה של גברים. מה קרה? טוב עבור, שבר להם את הנפש. זה מה שהיום באים ועושים. זה מה שהיום באים ועושים. רוצים שוויון, לתת לגברים תפקיד של נשים, זה פחות, אבל לנשים תפקיד של גברים. שיהיו בצבא, שיהיו תאז, למה? למה? האמא היהודיה, שבמשך שנים, שנים, דאגה לעתיד של עם ישראל, דאגה לבסיס של עם ישראל, היום הראש שלה בהייטק, היום הראש שלה בטנקים, הרסתם את הבנות שלנו עם המחשבה הזאת. הרסתם ושיגעתם את הבנות. היום אישה, בציבור החילוני, אין לה רק שאיפה לבוא, להקים ילדים, לפתוח בית. אני אהיה קריירה, עורכת דין, בלבולי מוח. הרסתם, וכל זה באים בשם הנערות. הנערות זה קדמה, אל תהיה תקוע. אנחנו כבר במאה ה-21. אתה לא יכול לבוא ולעצור אותנו. אל תתקע אותנו לימי חז"ל. מי באמת אכפת לו מציבור הנשים? מדרש בראשית רבה, פרק י"ז. כיוון שנבראה אישה, נברא שטן עמה. ומה אנחנו, נשים, עשינו שגרם לרבנים לשנוא אותנו כל כך? מבחינתם, נבראנו בדמותו של השטן. המקובל, רבנו בחיי בן אשר, קבע כי כיוון שנבראה אישה, נברא השטן עמה. מביא מדרש רבה, פרשית בראשית, פרשה י"ז, סימן ו'. כיוון שנבראה את האישה, נברא השטן עמה. מה תעשו עכשיו? מה תעשו? זה לא נשמע, ככה אתה מדבר אל אנשים. כיוון שנבראת אישה נברא שטן עמה, אתה משווה אישה לשטן. אבל מה לעשות, ככה זה שלא מבינים ולא לומדים מהמקורות בפנים, עם המפרשים בפנים, שבאו והסבירו את הדברים הללו. הגאון הקדוש רבי צדוק הכהן מלובלין, היה לפני בערך כ-200 שנה, הוא נולד בשנת תק"ג, היה אחד מגדולי הרבנים, מגדולי האדמו"רים, תלמיד חכם עצום, קודש קודשים. הוא בספרו דובר צדק, עמוד קמ"ח. הוא מסביר באופן פשוט את דברי חז"ל. אומר, אם אנחנו נשים לב, לפני שהאדם הראשון קיבל את אשתו, לא היה צריך לברוא חשק. למה? חשק לאישה. בשביל מה? אין אישה, אין לך למי להתאבות, אז לא היה צריך לברוא חשק. עכשיו, כשאתה בורא חשק, מה קורה? החשק, אתה צריך לרסן אותו רק לאישה שלך. בא השטן, מה עושה? לוקח את החשק שלך וגורם לך להשתולל לכל הכיוונים. החשק זה השטן כשהוא משתולל. נברא את האישה, נברא איתה החשק, נברא איתה השטן. אתה צריך לדעת איך לשמור את החשק רק לאשתך. וכן, זה גם מסביר רבי יעקב אנטולי. הוא חי לפני בערך כ-800 שנה בצרפת. בספרו מלמד התלמידים על התורה, בפרשת בעלותך. כיוון שנבראת האישה, נברא שטן עמה. מה הפירוש? שהיצר הרע נמצא ומגיע דרך האישה. שמסיתה, שמפתה. ובאמת היום, שימו לב, עיקר התאוות, עיקר הבלגן, מה קשה לנוער? קשה למצוא איזה בחור או איזה בן אדם שיגיד, אני לא מסוגל, יש לי תאווה לחזיר, לא עומד בה. קשה למצוא. אבל נשים כולם נופלים. כולם נופלים. אז לא הכוונה שמשווים חלילה את האישה לשטן, אלא כיוון שברא הקדוש ברוך הוא את האישה, חייב לברוא את החשק. חייב לברוא את החשק, החשק הזה זה השטן, כאיפה שאתה לא משתמש בו באופן העקום. הרמב״ם אמר, כל אישה שתימנע מלעשות מלאכה מן המלאכות שהיא חייבת לעשותן, כופין אותה ועושה,
ואפילו בשוט. רבי אברהם בן דוד בתגובה טען שמספיק להרעיב את האישה עד שזאת תיכנה. רמב״ם בהלכות אישות בפרק א' הלכה י' כותב, כל אישה שתימנע מלעשות מלאכה מן המלאכות שהיא חייבת לעשותה, כופין אותה ועושה אפילו בשוט. הכפייה אפילו בשוט. מה הכוונה? האם הכוונה שהוא יבוא ממש וירביץ לה? ממש בשוט? אותו דבר, השאלה הזאת גם מגיעה בדברי הרמב"ן במסכת כתובות דף סמך ג' עמוד א', שזה כביכול הדעות הקיצוניות, לא מצד קנאות וקיצונות, אלא זה הדעות שכאילו הכי הפליגו וכתבו את הדבר הזה. אבל הראב"ד בהגעותיו על הרמב"ם כותב, מעולם לא שמעתי איסור שוטים לנשים, אלא הכוונה שממעט לה צורכיה ומזונותיה עד שתיכנה. תוריד לה קצת, אל תיתן לה את האשראי. אותו דבר בתשובות חכמי פרובינצה, סימן אינטל, גם כותבים, שבוודאי לא הכוונה להכות בשוט את האישה. הרבה פעמים גם מתייחסים להכאה בשוט, לא הכוונה בתור הביטוי המילולי של המילה, אלא הכוונה בתור אופן של כפייה, שבוודאי לא הכוונה לבוא ולהכות אותה כמו בהמה. אפילו הרמב"ן, שאמרנו שמשמע ממנו שהוא כותב ככה להכות וכו' וכו', הוא עצמו כותב בתשובות הרשב"א שמיוחסות לרמב"ן, בסימן קב, שאין לבעל להכות ולענות את אשתו, דלחיים ניתנה ולא לצער, ועד רבה צריך לכבדה יותר מגופו. רק מה, אם היא מקללתו בחינם, אז הרמב"ן אומר, טוב, יש לך איזה יתר כושר. הרמב"ם בהלכות אישות, פרק ט"ו, הלכה י"ז עד כ', כותב שאסור לאדם לאנוס את אשתו חס ושלום, או לבעול אותה בעל כורחה, אלא לדעתה, מתוך שיחה ושמחה, נגד הרעיון הזה של החפצה. השולחן ערוך באבן העזר סימן קנ"ד סעיף ג' כותב, איש המכה אשתו עבירה היא בידו כמכה חברו, ואם רגיל בכך יש ביד בית הדין לייסרו ולהחרימו ולהלקותו בכל מיני ריבוי וכפייה ולהשביעו שלא יעשה עוד. אתם שומעים? כמה האדם צריך לבוא ולהיזהר בכבוד אשתו? יש בפוסקים שהתירו לאיש להכות את אשתו אם רואה שהיא עוברת עבירה או שהיא מבזה אותו ומקללת אותו את הוריו, אבל זה לא בגלל שהיא אשתו, אלא מה? כמו שאדם יכול להכות את חברו באופן הזה. יש בשולחן ערוך בחושן משפט סימן תקפה לפסיף י"ג, שם כותב השולחן ערוך, מי שהוא תחת רשותו ורואה בו שהוא עושה דבר עבירה, רשאי להכותו ולייסרו כדי להפרישו מאיסור, ואין צריך להביאו לבית דין, כדי שהוא לא יבוא ויעשה איסור. אבל זה לא בגלל זה שהיא אשתו. אבל ההיתר הזה הוא לא לכל אדם, אלא למי הוא? המהרש"ל בבבא קמא פרק ג' סימן ט' כותב, דווקא באדם המוחזק לכשרות, שידוע שלשם שמיים עשה והוא אדם חשוב ומופלג, אבל בסתם דה אינשי, לא. סתם אדם לא יכול לבוא, אני מכה את אשתי כי עושה עבירה. אין כזה דבר. רק תן חכם גדול שהוא עושה את זה, וידוע שבאמת תלמידי חכמים הם לא אלימים בכלל. אין כזה דבר. וכמובן שהדרך הפשוטה בזה, שכל זה היה כדי לייסר אותו, שלא יבוא ויעשה עבירה. אבל אם ההכאה עצמה בעצם היא תעשה עבירה, אדם שהכה את אשתו, זה יגרום אוטומטית לאישה לברוח ממנו, אז אין אף רב, אין אף אדם בעולם שיבוא ויגיד לך, או מותר לך להכות את אשתך כשהיא עושה משהו לא צנוע, כשהיא הולכת, אתה רוצה תגרש אותה, אתה רוצה תעשה משהו אחר. אבל הטעות הזאת שבאים ואומרים שכן, היהדות מחפיצה, כוונה עושה את האישה בתור חפץ, זה שקר וחזב. אדם שמכה את אשתו, ולא משנה מה היא עשתה, יש בתשובות מהר"ם, סימן פ"א, והוא כותב, כי כל בן ברית חייב לכבד את אשתו יותר מגופו. מקובלני שיש יותר להחמיר בו מבמכה את חברו. אדם שמכה את אשתו, יותר צריך להעניש אותו מאשר מי שמכה את חברו, שבחברו אינו חייב בכבודו, ובאשתו חייב בכבודה, ודרך הגויים בכך. אבל חלילה וחלילה שבן ברית יעשה כך. והעושה כן, שימו לב, יש להחרימו ולנדותו ולהלקותו, ולעונשו בכל מיני רידוי, ואף לקוץ את ידו, לחתוך לו את היד, אם הוא רגיל בכך. אתם שומעים? אתם שומעים מה כתוב? בן אדם שמכה את אשתו, לפי מהר"ם, מה צריך לעשות? ובסימן רשמי א' המהר"ם כותב שישראל הם שונים מאומות העולם. אין זה דרך בני עמנו להכות נשותיהם כמנהג אומות העולם. חלילה לכל בני ברית מעשות כדבר הזה. ולא רק הוא, הרבה מגדולי ישראל, כתבו על הדבר הזה באופן מוחלט, שחלילה, חלילה, חלילה לעשות כן. היום, בוודאי, הנהגת גדולי הדור, ההנהגה של כל הפוסקים שכיום,
שאין לבוא ולעשות שום הכאה כל שהיא לאישה משום צד ואופן שיהיה. ואם בן אדם יבוא ובשם התורה, בשם התורה בא ומכה את אשתו, הוא עובר על ואהבת לרעך כמוך, הוא בוודאי שהוא לא ירא שמיים, והוא בוודאי שלא בא לקיים את שולחן ערוך בשעה שהוא עובר על השולחן ערוך. אישה חמת מלא צועה ופיה מלא דם והכל רצין אחריה. אומרים חז"ל במסכת שבת דף קנ"ב עמוד א', אישה חמת מלא צועה ופיה מלא דם והכל רצין אחריה. נשמע לא כל כך טוב, נכון? מה זאת אומרת? חז"ל באים לציין עובדה, קודם כל עובדה שאף אחד לא יכול להתכחש אליה, לא אריסטו ולא אפלטון ולא הרשעים והכופרים. אישה זה מקום ששם יש, היא מקבלת את המחזור, מקבלת את הדם נידות, וגם יש לה מקומות של פסולת, וגם לאיש יש. אבל מה? באים חז"ל ואומרים, תראה איזה כוח זה, כמה שכביכול הגוף שלה בכזה מצב, כולם רצים אחריה. למה חז"ל אמרו את זה? הרי חז"ל אמרו את הכלל הזה על כל הנשים בעולם, גם על שרה אמנו הקדושה, על רבקה, על רחל, עליה, על כל ציבור הנשים בעולם. על אמא שלהם הם אמרו את זה, על אחות שלהם הם אמרו את זה. אבל למה, למה, למה? בשביל מה הם אמרו את זה? אז באים אותם רשעים נוצרים, לא, הם שנו נשים, הם שומניסטים, תעשו אותי, אז הרבנים, בואו תשמעו. ככה זה שלומדים עקום עם ראש עקום, נולדים עקום, חיים עקום, ולא מוכנים לשמוע שום דבר. אני רוצה לקרוא לכם מדברי ספר שנקרא ארוך השולחן, של אחד מגדולי גדולי גדולי המפרשים לפני כ-150 שנה, ספר מצוי מאוד, פופולרי מאוד. שוב הרי מסביר את זה, שזה הפשט הפשוט בגמרא, אבל הם עקומים, עקומי השכל והדעת, אפילו של אחד מהם יש תואר דוקטור, הוא לא יודע. ממרה פשוטה, הוכחתי את הבורות שלהם בכל עניין יהודי ב-30 סרטים. מומלץ לכם, תיכנסו, תראו התגובה ליהודים המשכים בערוץ שלי ברשת, ענינו להם, פירקנו את כל הטענות שלהם. בואו נראה מה הטענה הזאת, טענה שלכאורה נשמעת נוראה. אומר הרב ארוך השולחן, יש לאדם להתבונן שעניין תאווה זו, התאווה בין איש לאשתו, הוא אומר את זה באורח חיים חלק א', סימן רשמם סעיף ב'. ארוך השולחן, אורח חיים חלק א', סימן רשמם סעיף ב'. יש לאדם להתבונן שעניין תאווה זו לא בראה הקדוש ברוך הוא לשם תאווה. הקשר בין בעל ואישה הוא לא ברא את זה לשם תאווה, אלא לקיום המין. מה הראיה? וראיה שבצאת הזרע, שעה שיוצא הזרע מהגוף, תקרות התאווה. זהו, נגמר. כל ההשתוקקו יצא, פתאום האדם נרגע. עד שבמשך הזמן יאסוף עוד זרע ותתגבר התאווה. וגם לפי השכל והטבע, היה לו לאדם להיות מאוס הדבר הזה בעיניו. למה? כמו שדרשו חז"ל במסכת שבת, הפסוק ב', מה שאמרנו, כי הוא אמר ויהי זו אישה וציווה ויעמוד, אלו בנים. אלוקים אומר שתהיה אישה, תהיה מציאות, ואלוקים אמר אני יהפוך את האדם נגד ההיגיון האנושי, והוא ירדוף אחריה, והוא ירצה אותה, אפילו שנגד ההיגיון האנושי. ואם לא על פי גזרת המלך, לא היה מהראוי להתאבות לה, שכהרי אישה חמת מלא צועה ופיה מלא דם, לא בשביל הפחיתות. ואם חז"ל אומרים, תראה, תסתכל, תסתכל, איזה גזרת מלך זה. אלא כי הוא אמר ויהי למען קיום המין, כי לא תוהו בראה לשם יצרה. ולכן כל איש משכיל דורש וירא אלוקים, יתבונן בזה וילך לבטח דרכו, ולא ייכשל בעולם הזה ולא ייכלל בעולם הבא, וכבר ידוע שבעניין הזה תלוי מקור קדושת ישראל. כיוון שאומר פה הרב, כל הדברים, כל קדושת ישראל, כל העם, אנחנו היהודים, תלוי בקיום המין האנושי של עם ישראל. בראשית אומרים חז"ל במדרש רבה בבראשית פרשה א', בשביל ישראל שנקראו ראשית. הכל, כל קיום המין, הכל תלוי בקדושת ישראל, בזה שמביאים ילדים בטהרה ובקדושה. אז חז"ל אמרו, תקשיב, הרי זה גזרה של מלך, ואם זה גזרה של מלך, אז אל תנצל את הגזרה הזאת לתאוות ולצרכים שלך. מה אנחנו רואים היום? כל העולם משוגע אחרי תאוות, אחרי זמות, אחרי תינופת, אחרי בעיות. למה? אומרים לך חז"ל, תראה, הרי זה לא משהו הגיוני. למה אתה רואה אחרי דבר שנראה מאוס? התשובה, גזרת מלך. אז אם זה גזירת מלך, תעשה מה שהמלך אומר לך, לקיום המין. אישה בניתה שמשקת צמח יכול להיות לגרום לו נזק. אל תאמינו לי, תשאלו נשים יגידו לכם, כן, זה נכון, אני קניתי צמח עם משקתי, וואלה, מתו. יש מחקר שנעשה, גוי קיבל פרחים, הביא את זה למזכירה שלו, היא שמה את זה בתוך הגרטל, הם מתו. אלים שאישה הטהורה נגעה בהם, לא קרה להם כלום. אישה בטומאת מידה שנגעה באלים, אחרי כמה שעות הכל נבל, פלא פלאים. ממש מדהים זה. אפשר לבדוק את זה גם כשאישה עושה הפרשת חלה, שהיא בטהרה ושהיא לא בטהרה, זה הבדל שונה לגמרי בצפיחה של הבצק. תבדקו, אל תאמינו, תבדקו אותי. אפילו אישה נידה שנוגעת באוכל, היא מעבירה טומאת נידה לאוכל. הרבה נשים נלוות, מה אנחנו מתמאות? התקשרה לאישה פמיניסטית, מסכנה, בת 40 ומעלה, לא התחתנה.
אתם אומרים שאנשים הם טמאות? אתם אומרים ש... אמרתי לו, תקשיבי, תקשיבי, תבינו כל המושג של טומאת נידה. מי מביא בעצם את עיקר החיים לעולם? האישה. האישה, הגבר נותן את הזרע. אבל מי נותן את עיקר החיים? האישה. יש כלל. כל מקום שיש שם חיות, הטומאה באה ושורה. הטומאה זה מוות, הטומאה זה חושך, הטומאה זה רוע. אבל הטומאה, כיוון שהיא מקורה היא בשקר, היא חייבת תמיד לנוק מהאמת. היא חייבת תמיד לנוק ממקור החיים. אז לכן אדם, אדם, הגמרא אומרת במסכת יממות בדף ס"א, אמר רבי שמעון בר יוחאי, גוי לא מטמא בטומאה טועל. גוי שמת, לא מטמא בטומאה. אדם נכנס כהן, נכנס לקבע של גויים, לא מטמא. למה? מי בא אליהם? הם טמאים גם בחייהם. מי כן מטמא יהודי? למה? יש שם מקור של חיות, מקור של קדושה, איך שהנשמה מסתלקת, שלא היה להם רשות עד עכשיו, הם באים כמה שיותר לבוא ולקחת, לקחת מהחיות הזאת של היהודי, של הקדושה. מה זה בעצם דם נידה? מה זה בעצם דם נידה? דם נידה זה הרחם שהוא מתפרק. הרחם שהוא מתפרק, שעיקר החיות נמצא שם. כל חיות שיש שם, אומרים חזל, בכל חיות מתפסים. זה הסיבה שגם הזרע של הגבר הוא מתמא, אבל בדרגה פחותה. למה? יש בזה חיות. החיות הזאת, בשעה שהיא לא הולכת ולא מתבצעת לחיות, אז זה יורד, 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 וכוחות התאומה שם נמצאים. זהו. זה לא שיש חלילה האישה תמאה, האישה יש לה פחיתות. מה פתאום? זה שטויות. אלא מה? זה מציאות מסוימת, שבשעה שיש מקור של חיים, אם הוא לא יוצא החוצה בצורה של חיים, אז הוא כביכול מת בשם המשכן התאומה. לא האישה. רק מה? כשזה יוצא מגוף האישה, היא צריכה להתאר מזה. לסיום סרט זה, ידידיי ואהוביי, כפי שנוכחתם, התגלה השקר הגדול של אותם יהודים משיחיים והבורות המקסימלית שלהם בכל סממן יהודי ואפילו בידע הכללי. אתם, אחרי שצפיתם בזה, בואו ותהיו לעזר והכי שמח לפרסם את דבר השם, לפרסם את חוכמת חזל, לפרסם את דברי התורה, וכמובן לא להתקרב לאותם האנשים, לא לצפות בסרטונים שלהם, להסתלק מעל אוהלי האנשים הרשעים הללו, וכמובן, אם יש עוד שאלות בענייני יהדות, בענייני תורה, חוכמת חז"ל וכדומה, תפנו אלינו לארגון בעזרת השם. תודה רבה.